Tu ris de nous, les amantiques. למה שלא נצא החוצה לאכול, אה? לא, אני אכין משהו כאן. לא, למה? למה שלא נלך לאיזה מסעדה, נתפנה קצת? מה הם יודעים לעשות שם שאני לא יודעת לעשות כאן? נויקי. מה קרה? היי. החלפת בגדים. מה העניינים? מה קרה? קרה משהו? הוא הביא אותה איתו. את מי? אותה. רוצה שאני אדבר איתו? אה? אני יכולה להתקשר אליו, אבל אני אתקשר אליו עכשיו. זה אומר שנגמרה השבעה? הופסקה. תמיד שם, גם היום אני יכולה לנסוע להתמקד על היופי שלך. אתה לא נעלם לעולם, פשוט אני מתגעגעת ומשהו בי לא נותן להתקרב ולחשוב. ועכשיו כבר מאוחר, השמש נעלמת, הקור חוזר, כבר קשה להתקרב, כל נגיעה מקפיאה. היום אין חום במגע, זה לא אותו אתה, זה לא אותו אתה, משתנה עם העולם סביבך. תמיד שם, גם היום אני יכולה לנסוע להתמכר אל היופי שלך. אתה לא נעלם לעולם, פשוט אני מתגעגעת ומשהו בי לא נותן להתקרב ולחשוב. ועכשיו כבר מאוחר, השמש נעלמת, הקור חוזר, כבר קשה להתקרב, כל נגיעה מקפיאה. היום אין חום במגע, זה לא אותו אתה, משתנה עם העולם סביבך, ואולי זאת אני שעוד חולמת.